אתן יודעות מה? נמאס לי מהשיער הלא ברור הזה. אין לי טלטלים ואין לי שיער חלק, אז נמאס לי ובא לי לעשות החלקה. בואו תראו איך עשינו את זה. טוב, אנחנו חפפנו בלי מרכך, מריה חפפה לי, הכל טוב. עכשיו השלב הבא זה שהיא שמה את החומר של ההחלקה. איך זה עובד בעצם? Мы наносим химический состав и потом выдерживаем этот состав в течение 20-30 минут. Все зависит от состояния волоса, от структуры волоса. И затем меняем структуру за счет термической обработки, утюжка. אז אחרי שהיא מרחה הכל בחומר, צריך לייבש את זה קודם בפן ואחר כך במחליק. טוב, עכשיו אנחנו ייבשנו את זה בפן ועכשיו מחליקות הכל. פה כבר הכל מוכן. עוד קצת וממש סיימנו. וסיימנו. איזה כיף. ועכשיו ככה זה הולך להיות כל בוקר וכל ערב. ולא צריך לייבש ולא צריך להחליק. איזה כיף, יואו. תודה. מוכנות? תראו את התוצאה, תראו איזה יופי, תראו כמה שהוא חלק ומלא ברק. אימא'לה, כמו מהאגדה. ואני מזכירה לכם איך נראיתי לפני 4 שעות. מריה, את הכי תותחית בעולם, תודה.